נכון? אנא מכם, לפני שההצגה מתחילה, קבעו את מכשירי הסלקום שלכם ומכשירי החברות הסלולריות האחרות. שתהיה לכולנו הצגה מהנה ושקטה, תיאטרון עירוני. דמונה. או, איך אתה תמיד יודע הכל? גם אני ידעתי את זה. בטח. אוטלו, מוסלמי צפון אפריקאי עצמי, שמפקד על צבא בקפריסין.
דמונה אשתו הקריאה. השליש הבוגדני של אוטלו, יאגו, משכנע את אוטלו שדזדמונה בגדה בו עם קסיו. ואז אוטלו בפינתו הורג את דזדמונה ומתאבד. אז יהיה רצח? אהבתי. לא סתם. רצח בחניקה. זה היופי בטרגדיה. המורה הסתכלה עליה במעין מבט של תמשיכי לחלום, ואז כתבה על הלוח טייפקאסטינג ושאלה. מי מכיר את המושג הזה? וכמובן שגיא, החכמולות של הכיתה ענה. קאסטינג זה ללהק שחקנים, וקאסט זה להקת השחקנים. בדיוק גיא, וטייפקאסטינג זה להק שחקן, ואתה מלא דמות. ואז איתי אמר... לא ברור מי השחור. די בהתחלה ידעתי שהתפקיד של דזדמונה יהיה שלי. אני פשוט תפורה לתפקיד. אבל הבעיה בתיאטרון שיש את אלה שתמיד מקבלים את התפקידים הכי טובים. ואז מתחילה הקנאה והתככים. אני החלטתי שלא אכפת לי. התפקיד מתאים לי. שיקנו. אני הולכת ליהנות בשנה הזאת. וכמובן שרונה אמרה את המשפט הכי מעצבן של מורים לתיאטרון. אין תפקידים קטנים, ישנם רק שחקנים קטנים. וואי, זה מה שחקנים. וואי, זה מה שחקנים. וואי, זה מה שחקנים. וואי, זה בכל מקרה, הרגשתי שזה לא תהיה הצגה רגילה כזו שהקהל יושב בחושך ונרדם. ממה שאני יודעת, שייקספיר ראה בגרום לקהל שלו לחשוב. מיד התחבר. טוב, מה שקרה לחוקה שלהם מאז זה באמת משהו לחשוב עליו. וואו, אני לא מאמינה שהם לא אלו את הטלו. באמת, אני מתה על שייקספיר. אני מכירה, נראה לי, את כל המשפטים שלו. את רוצה לשמוע משפט? דוגמה? כן? אני אספר. האדם הוא רק אדם. גם המצוינת ביותר שבחידות. אני מאושרת. ושכחתי לציין את הפרט הכי חשוב. איתי, המתוק שלי, יבחר להיות אוטלו. הנה, ביד קוד, אידיוט! לך! תדפק את הרבה! יש לי משהו בשירותים, ואני לא יכולה להיכנס לשם, זה הכל מזוהם, זה הפריע למוצא שהציונים שלי, אסור.
אני יודעת, חמודה, וזה בטיפול, אבל בינתיים כולכם תנסו להישאר באנרגיות חיוביות. די, זה מלשנית. אני לא מלשנית, אני מדבר. סתמית. בואו נסים. די, די. נו, אין ברירה. זו הקהלה של השירות. קידום בה מקשרים בהמלצות ולא מבטק. אז אדוני תשפוט לבד אם יש לי סימן רק לאור את השחור. ואם כן... נו, מה? מה זה השפה הזאת? גיא, זה שייקספיר. תעשה את זה שוב, והפעם שתרגיש את המלמור. אני לא מבין איך את רוצה שיתחבר למילים האלה. אף אחד לא מדבר ככה. ואני הייתי ממש ממורמר, מה לא הרגשתם? לא היה אפס, יפוס. זה היה ממש יפה, זה היה ממש יפה. גיא, אני במאית, ואני אומרת לך שתעשה את זה שוב. טוב, אימא. נו, אין ברירה. זו הקרבה של השירות. קידום במקשרי והמצות. טוב, זה לא עובד. תצטרך לעבוד על זה בבית. יש לנו פה זמן קצור. נעבור למונולוג של אוטלו. אני? גיא, אני ממש מאוכזבת ממך. כשאני הייתי בגילך, ידעתי לתת שם אמיתי. אני לא מבין מה את רוצה ממני, אני עושה את המקסימום. אז זהו, שלא. אתה ממש לא עושה את המקסימום. אין לי מה להגיד לך, פשוט תחליפי אותי וזהו. גיא, אתה מבין שאני לא רוצה להחליף אותך, נכון? אתה הבן שלי ואני אוהב אותך, אבל... אתה מבין שזה מתסכל אותי שאתה אפילו לא מנסה. מה את רוצה שאני אעשה? אני אעשה, כבר אמרתי לך, אני אעשה את המקסימום. מה את רוצה ש... מה, שאני אהיה כמו איתי? אולי, תנסה. לא מבינה כלום. למצוא בכל דבר פגם? יש בזה טעם לפגם. מאומה רבה, הלא דבר, מוויליאם שייקספיר. ספטמבר, השבוע השלישי לחזרות. הערב התקיימה מסיבה תחילת שנה. תמיד במסיבות כאלה, אנחנו מוצאים את עצמנו יחד. קבוצה מגובשת. זה מה שעושה התיאטרון. אל תפחד מן הגדולה.
יש שנולדים גדולים, יש שמסכים גדולה, ויש שהגדולה נכפת עליו. הלילה השני מסך. ויש גם כאלה. כנראה שהביקור השפיע, כי בחזרה הבאה, הכל התחיל קצת ברגל שמאל. הרג אותם, המסיבה. מה, איפה כולם? איפה הגרנות? גיא, אתה זוכר מה שדיברנו? אני לא מבין מה את רוצה ממני, זה את המקסימום. מה את רוצה שאני אעשה? גיא, אתה יכול לשאיר אותנו רגע לבד? בשמחה. קרה משהו אחר? את לא מרגישה את זה? את מה? את האנרגיות השליליות האלה? לא. ראש העיר התקשר אליו. בקשר למה? בקשר לדנה. הוא אומר כי קיבל טלפון שמוסר, כי תאי כופה את עצמו עליה. מה? זה לא ייתכן. הם כאילו, אני מבלה איתם המון זמן ביחד, הם מתפדרים נפלא. זה מה שאמרו לו והוא רותח. טוב, אז חייבים לדבר עם איתי ולברר. אם זה יתפרסם, זה יפגע בשמו הטוב של בית הספר. אין בעיה, אני אבטל את החזרה ונקרא לי איתי. זה דחוף, הוא דורש תשובות. חברים, החזרה מבוטלת. מה פוטר? למה אבל? איתי, תישאר פה. הלאה, מי דגי הבת, תיקח כצוחי. הוא רשמת באשמה מאוד חמורה. מה? ראש העיר התקשר ואמר כי אתה כופה את עצמך על דנה. בחיים לא שמעתי דבר כזה מגוחך. אני ודנה כבר הרבה זמן ביחד, ואני בחיים לא אפגע בה. אני אוהב אותה. אם זוהי אהבה, אמור לי מה גדולה. אנטוניוס וקליאופה. זה לא הזמן עכשיו! תגיד, איתי, הסתבכת פעם עם המשטרה? מה? לחזור על השאלה? לא, מה פתאום, אף פעם לא. זה לא מה שאני שמעתי, ראש העיר היה מאוד משוכנע. לא מבין, אתם מכירות אותי, אני בחיים לא אעשה את זה. נכון, אתה בהחלט ילד מוצלח, אבל... רגע, בואו נעשה סדר. איתי, מה יש לך להגיד על ההאשמה? בחיים לא הייתי כופה את עצמי על דנה. אם עשית לו משהו בניגוד לרצונה, זו אשמה חמורה מאוד, זו כפייה. אני יודע מה זה, מישהו מנסה להפעיל אותי. אם דעת אומר שזה נכון, מחר אני עוזרת את הספר. רונה, תקראי לדנה. אני אקרא לה. טוב, היא תגיד לכם שזה שקר. התקבלה תמונה שאיתי פוגע בך. האם איתי אי פעם אילץ אותך לעשות משהו בניגוד לרצונך? מה? מה פתאום? איפה הבאתם את זה? דנה, האם איתי פגע בך פיזית באיזושהי צורה? רונה, תני לי לשאול את השאלות כאן. דנה, האם איתי פגע בך פיזית באיזושהי צורה? מה זאת אומרת? מה זאת החקירה הזאת? מה שביני לבין איתי זה בינינו. זה בסדר, את יכולה להגיד להם הכל. אוקיי. מעולם איתי לא פגע בי. הוא גם לא היה חושב לפגוע בי. חשוב שתאמרי את כל האמת. אני אומרת! אני ואיתי ביחד, אנחנו אוהבים ויש בינינו קשר נפלא. מאשר כל מילה. אז איך אתם מסבירים את העובדה שאבא שלך, דנה, קיבל טלפון שאיתי כופה את עצמו עלייך? אין לי מושג. זה כנראה מישהו שאוהב את שנינו מאוד. או שמיר שמת על שחורים? די, לא עכשיו. טוב, רחל, אני מכירה את שניהם, אפשר לסמוך עליהם. עם כל הכבוד, את מורה חדשה כאן, וראש העיר ביקש ממני לשקול את העניין בכובד ראש. זהו, גם הבן זוג שלי וגם החבר הכי טוב שלי. מספיק עם השטויות. אני לא מבין, מי יכול להתקשר? טוב, זהו בינתיים. אני אדווח לאביך ונראה מה יהיה. תודה רבה, אני גם אדבר איתו. מחר חזרה כרגיל, ואל תשתפו אף אחד במסגרת. אין לך מה לדאוג. מוזר מאוד, לא? מאוד. והם נראים דברי אמת לחלוטין. גם אני התרשמתי. רק זה מה שחסר לי עכשיו, להסתבך עם ראש העיר לפני השיפוצים. אבא שלי נפל על הראש. איך הוא יכול להאמין לשקרים כאלה? בטח בתוך תוכו הוא שמח. הוא אף פעם לא סבל את איתי. מתיימר להיות עם ראש פתוח, לקבל את השונה, עושה פרויקטים בעיר נגד גזענות. חתיכת צבוע. טוב, דרכה של אהבת אמת מעולם לא הייתה קלה. חלום לרקד. מי ידע שהקשר לזה? למה? מה אתה מדבר? איתי, די, ביקשו מאיתנו לא לדבר על זה. רק שאני אשתוק זה בטוח מישהו מפה. מה רוצה ממני, דנה? זה שאין לחברים זה לא אשמתנו. אם את קשורה זה נשבש. די, די! מה די, דנה? חייבים כבר עוד מתקשר על אבא שלך. מה? דנה, מה קרה? כלום. כלום. סתם שטות שאיתי מנפח. אם זה סתם שטות, אז תשתפו, אנחנו חברים, לא? דנה, מה קרה? כלום. עזבו את זה עכשיו. כלום שיכול להרוס לי ולך את החיים. אני מתה על דנה, למה שאני אעשה לה משהו רע? היחידה פה שבאמת מתייחסת אליי. טוב, תרגעו רגע. איפה גיא? לא, אתה דיבר, כאילו, אוקיי. ואיפה רונה? אוקיי, אין לי מושג. תגידו, אז מה אני עושה פה, אלה? אתה תשגע אותי בקיצור. אתה מולך, אני לא מפסיק סטנית.
אמורה שכנע אותי לקנות? בדרך כלל כן, במקרה שלך נראה לי שאתה מגזים. כל פעם אתה קונה יותר ויותר. נו, מה את מתייפפת לי? תמכירי וזהו. איך שאתה רוצה. וכמה אתה רוצה לקנות? 400. 400? וחומר. אתה בטוח שיש לך את הכסף? כן, נו, אל תדאגי. חומר מצוין. עוזר לי לזכור טקסטים. מוזר, זה לא אמור לעזור לזיכרון, אבל... מה זה? יש הפתעות בחיים. כך ושלא תמות לי מזה. שתה הרבה מים. תודה, דוקטור סימי. עכשיו תבין רגע משהו לפני שאתה הולך. אני, יש לי אינטרס במקום. אבל אם תמות, אני אהיה בכלא. אז תדאגי, אני אדאג לך קליינטי. תודה, כפרת, קשה! קשה. החזרות המשיכו והתחזרו, וככה גם השמור. אה, נכון. איתי ודנה מיוד בית שבע. נו, הבחור השחור שפגע בחברה שלו? החלטתי להתעלם ולהתמקד, שזה לא ישפיע עליי, אבל זה ממש קשה. החברה האחרונה שהתחילה להגיל, נגמרה על הפנים. רונה אמרה לגזור ריבועים בשחור לבן. יאי. איפה כולם? הגיעו עד 100. לא אמרת שאתם בשמונה היום? כן, בכל מקרה זה בסדר, עצמי לדבר איתך. על מה? דיברתי עם גיא. ומה דיברת איתו? על כל העמדה של התמונה. היי מי? למה ממשיכים לדבר על זה? כולם יודעים שזה סתם שקר. תקשיבי, גיא לקח את זה ממש קשה, הוא מתנהג מוזר. תמיד מוזר. מצטערת. אני יודעת שהוא קצת... אבל אני אוהבת אותו. מה עם איתי? גם הוא מוזר עכשיו. אבל אותו כולם אוהבים. את גיא לא. אתם פשוט מכירים אותו כמוני. בגלל זה אני לא מבינה מי יכול להתקשר לאבא שלי. אם כולם אוהבים את איתי כל כך, אז מי היה עושה את זה? השיחה עם אמי לפני החזרה עשתה לי רע. אני לא מבינה מה היא מוצאת בגיא הזה. זה גם כל כך מסובך שהוא הבן של רונה. טוב. אבל כמו שאומרים, ההצגה חייבת להימשך. כי כל העולם במה וכולנו... חכמים. איך אפשר להחייבים את זה? מה קורה? את בנות? כן, כרגיל. מה שלומך, למדת את המונולוג? היה לי קצת קשה להתרכז. הבטיח מתנה. מתנה? והנה מתחילים. איתי, זה מושלם, תודה. איזה ציף יפה. כן, היה של אמא שלי. נתנה אותו לפני שהיא נפטרה. איתי, לא יכולה לקבל את זה, תמיד. זה בסדר, תאמין לי, גם היא הייתה רוצה. אימי, תראי איזה מושלם, הוא משי. אוי, מומי, זה ממש יפה לה. בסדר? אנחנו רואה את הכוונה שלך מעכשיו. סיפרתי לך איך הוא התחיל איתי? תמיד כשאני נזכרת בזה, זה נראה לי כמו מהסרטים. בלי קשר לזה שרציתי כבר הרבה זמן לפני. אבל לא אמרתי לו את זה גם אחרי שהתחלתי את זה. הרגשתי מובכת לומר לו את זה. אבל הוא, יום אחד, הוא פשוט בא, התיישב לידי ושאל... ישר בין העניין, אם יש לי חבר. ככה אני, ישר בין העניין. אבל האמת... אחת היא שלא תסכימי. ממש, ואני אצטט אותה. כזה חתיך, חכם, שחקן מוכשר. שחור. נו באמת, זה כל היופי. אה, אז זה מה שעשה לי. אוי, שתמצאו חדר. וכאן התחיל האקשן. תגיד, איתי, מה הקטע שלך? מה קורה? על מה אתה מדבר? על מה אני מדבר? אני מדבר על זה שאתה מאשים אותי ככה. על מה אתה מדבר? אני מדבר על זה שחבר הכי טוב שלי מאשים אותי שאני מפיץ שמועות על ראש העיר. אני יודע שלא תעשה את זה, אתה כמו אח שלי. מי אח שלך? אחד שחור. היי. ובגלל השבב, אתה אחד סומם. אני שונא אותך, בן זונה. יאי, חפן דומדי, מה עשית? אתה לא מה שמורת את האח? מי אכפת? היי, תתחילה אחלה. היום היה באמת יום הלד רמוס. נשמע כמעט כמו מחזה. איתי נפצע מגיא בסיכופת הזה. אני חושבת שהוא אשכרה שבר לו את האח. אני קיבלתי היום צעיף אדום, מאיתי במתנה. ממש כמו המטפחת שרצה לו נתן את דסדמונה. האירוני. מי שמתחיל לעשות את הרע, מתבוסס עליו. אבל מי הוא שפיץ על השקרים? הוא שם מההצגה. להיות בסדנה זה פרס שלא מגיע לכל אחד. אין מקום לאלימות במוסד הזה. אבל זה ממש אחר.
אם אתה עושים עם זה משהו, הם רוצים להשאות אותי מהצגה. מה אתה רוצה שאני אעשה? זה עונש עולם. אבל אמא... מה אבל אמא? אתה עושה לי בושות. ובכל זה לא מספיק משקיע. אני לא משקיע? אני משקיע את החיים שלי בסדנה, אבל בכלל לא שמה לב. בחר באותלו בשביל לתת לו את התפקיד הראשי. את כל הזמן יורדת עליי ולא עליו במקום ש... במקום שמה? נתתי לך את התפקיד של יאגו. דמות מדהימה ומאתגרת. ובמקום להגיד תודה, אתה הולך ושובר את האף לשחקן הכי טוב שלי. את רואה? היא כל הזמן עושה את זה. אולי תרצי אותו וזהו? אתה מושקע יסוף סיפור. השחקן הכי טוב שלי, השחקן הכי טוב שלי. ומה אני? אפס? כלום? אני מצטערת שאתם ככה, זה לא פשוט שאימא ובן... זה היה טעות מלכתחילה. צודקת, אני ממש מתביישת. אני מקווה שתרבי אותו. אל תדאגי, הוא לא ישבור. אימא, רציתי להגיד לך שאני... שאתה מה? מצטער? מה אם זה היה פה? מה היה פה? איתי היה שובר לי פעם. איתי לא היה עושה דבר כזה. איתי הוא נפש עדינה, הוא יותר בוגר ממך. ומה אם זה היה הפוך? גם מה זה איבד להשעות אותו? אפילו לא נלחמת עליי, הבן שלו. אני מתביישת שהבן שלי מתנהג ככה. אבל את לא ענית לי על השאלה, מה אם זה היה הפוך? גיא, לך הביתה ותחשוב על מה שעשית. יש לך הרבה זמן. כן, יש לי הרבה זמן לחשוב. ועל הרבה דברים. על כך נאמר, משהו רקוב לא מתקדם למעלה. בסדר, נראה לי להגיד, כסף זה לא בעיה. למה? אמא לנותנת? זה לא עניינך? תראי וזהו. נו מה, רציתי להתחנן? שמעתי איפה אותך מההצגה. נו, לא סיבה טובה לחגוג? רק אל תשכח את החוב. זה חומר טוב? הכי טוב. יעיף אותך. כבר עיפו אותי פעם אחת היום. השמיים הם הגבול. הדרך דרך ארץ. תביא את הכסף. אל תדאגי. רוצים להפריד בין איתי ודנה. אבל למה את זוכר חמוד? תחליטי בקיצור, את איתנו או לא? טוב, אולי לדנה באמת יהיה יותר טוב איתך. גם ככה מתקיבה על זה שאיתה יש החור. יופי, אז בוא נמשיך. אסי, אתה תלך לדנה ותגיע לדבר עם איתי. לדבר עם איתי על מה? נו סתם, איך זה לדנה ושאיתי רואה אתכם מדברים בצד. תגיד, למה אתה חותר? אני לא בטוחה שרואה עסק הזה נראה לי. אני לא מבין, מה קורה?
נו, יאללה, בלי להתלבט, אוקיי? אמרנו שאסי רוצה דבר, אנחנו נעזור לו. לא בכל מחיר. נו, איזה לוזרית! למה אנחנו חברים שלך? אתם בטוחים שזה לא יעשה אותם מן הבעלה? תקשיבי, אני אדבר איתו, יהיה בסדר. סבבה. יופי. סימסור הודעה שלי, אמא שלי. יאללה, ביי. ביי. אסי רוצה לבוא אליי? תסתמי את הפה, לא רוצה לשמוע. זהו על פיה כי אשמתי, לא המשרה והאמון אשיב לכם. ייקח לה המשפט גם את נפשי. די, אתה פשוט נפלא. מתי הספקת ללמוד את כל זה? בין טיפול לטיפול, צריך חזרות עם האחות. לא אוקיי. דנה, צריך לדבר איתך. משהו רציני? אין סיכלה. לא, לא, בוא נמשיך. די, די. איפה הוא? בחוץ מחכה. גיא, אסור לו להיות פה, הוא מושעה. ודריה, מה פתאום תלך מחזרות? אל תתני לי הפרעה, בסדר? תני לה. אל תתני לי. תהיה לי 90 ולא 100, אסור. אסור לו להיות פה, מושעה. יצ'ר, לא יעד. תקשיב, אני לא יכולה, חייבים להמשיך בחזרה, אין זמן. לא? טוב, נו, בסדר, אני אדבר איתו, זה בטח לא כזה דחוף. מה את עושה פה? זה הצגה. מה קורה? אתה עוד כועס? כן. לא כל כך, בסדר. יופי. ומה, איך הולך בהצגה? אתה יודע, אני ודן משתפרים, ואסי גם משתפר. אסי, אתה סומך עליו? כן, למה? לא, סתם, אמרו לי שהוא ודן יותר מדי ביחד. שטויות. הוא הכיר לפניהם אותה, אתה לא זוכר? כן, ומה, איך הם בחזרות? לא צמודים מדי? השתגעת? פרטנר מעולה וזהו. טוב, אז תשכח ממה שאמרתי, לא משנה. אם יש לך משהו לומר, דבר. לא, נו, עזוב, רק רציתי להגיד לך שתשמור את חברה שקרוב אליך ושלא תסמוך על אף אחד. אני לא מאמין שזה מה שבאת להגיד. חשבתי שאתה רוצה להתנצל. אני מצטער, אוקיי? הנה. תשכח ממה שאמרתי. אסי בחור נהדר וגם דנה בסדר. היא פשוט קצת... מה הקשר? אתה כל כך תמים, היא הרי יודעת לשקר נפלא. אתה זוכר שקרה להורים שלה כשהתחלת לנצל? היא הייתה בטוחה שהם בחיים לא הסכימו שתיפגשו. נו, זה ממש לא קרה, הם מתים על ההורים שלה. כן, אתה יודע, אבל מי שמשקר פעם אחת... אתה מגזים, אתה יודע? אתה יודע מה? בוא נשאל את אימי. היא החברה הכי טובה שלה.
מה, אתה רוצה שנרגל אחריה? אין מצב. טוב, אז תמשיכי, אוף תמין. דיברתי עם אסי בהפסקה מהחזרות. הוא סיפר לי על איך שקשה לגיא וכמה שהוא מסכן. אסי! אני לא כל כך מאמין לזה. וגם באמת שלא כזה אכפת לי. מעניין לי להעיף אותו בתפקיד של יאגו. הוא דווקא מתאים בול. יהיה קשה למצוא. דריה, תשאיר אותנו לבד. בסדר, אבל אתה עושה משהו שאני לא הייתי עושה. שמעתי, עכשיו לכי! שמעתי את הדעה הזו. שמעתי את זה. ממש מעצבנת. ואתה לא מעצבן? לא, ברור שכן. אז מה, מה את עושה פה? מישהו ישמח אותך. מה זאת אומרת? חשבתי שתרצה את זה. אימי, מדהימה אחת. חבל שאתה. נו, את יודעת שאני מת עליי. לא כל כך הראית לי את זה זמן האחרון. כן, נו. היה לי הרבה על הראש. אז מה? איך ידעת? אני מכירה אותך, שכחת? אבל לא יודע למה אתה צריך את זה. סתם, מתיחה קטנה, אני תאהב את דנה. גיא, רק מתיחה, דנה חברה שלי. כן, אל תדאגי. טוב, אבל אני דואגת לך, בזמן אחת אתה לא יודע, בסדר, אבל תשמחי עליי טיפה. עובר עליך! אורי, זה שקרנית את!
השטויות האלה שעשינו תקעו את ההצגה. אל תדאג, אמא שלי תמצא לי מחליף. גם אם תצטרך להביא מישהו בבית ספר אחר, היא תמצא. תגיד, הבאת פעם לדנה צעיף? כן, למה? לא סתם, אני מנסה עכשיו איפה ראיתי אותו. אולי אצל אסי? מה? זה לא יכול להיות. לא, לא, תשכח ממה שאמרתי. רגע, אבל... תסלום כולם דש! רגע, אולי אמא שלך תסלחה. לא, עזוב, אין סיכוי. זה כזה ממיטב. כן, אל תדאג לי. אני מוצא מה לעשות בזמן הפנוי. רגע, מה אמרת בקשר לצי? דנה, אתה עושה לך שכי יודע? כן, כן, הכל בסדר, אבל... די, באמת שהצמת שוברת הכי איברחי. הוא ממש הכי בלי. הוא תפס אותי חסף וכאב. אני בטוחה שסתם על הלמורה, באמת. אתה לא מבין. הכל בסדר. ככה חבר לא צריך להתנהג לחברה שלו. אבל מגזימה. סתם, חבר לא ניתן. פעם אחת מספיקה. איפה הציב שבת יח, דנה? עדיין לי פה אחת שלו. תעני לי או לא, הוא אצלך בתיק? איתי, זה פעם עשיתי שאתה שואל אותי את זה, שחרר! דנה, תראי לו את זה, זה בתיק שלה. אם נהיה תתערפי. סתם חשבתי שזה ריקוח מיותר. תבדקי לך בתיק. וואו, ממש... דווקא היום הוא לא. מה של אמא שלי? אני יודעת, איתי, אני מבטיחה שאני אמצא אותו. בחזרה קודם תצאתי אותו מהתיק. לא ידעת אותו למישהו. למי אני אצא אותו? תודה, תפסיקו, זה לא נעים לי. אז מוזמנת לצא! חזרה עדיין התחילה. רק רציתי לעזור, אבל מסתבר שאתם לא צריכים את העזרה שלי. איך היא? בנזונה. אני לא מספיק לך, למי ידעת את הצעיף, דנה? תגיד, מה עובר עליך? ואתמול ממש הכרת לי, והיום אתה מאשים אותי בשטות הזאת? זה המטרה מאמא שלי. את בוגדת בי, זה העניין? תגיד, מי גרם לך לחשוב ככה? ממתי אתה כל כך משוגע? מה עובר עליי? תשתנה! אני השתניתי? אני חייב לדבר איתך. אני לא יכולה, אני ממהרת חזרה. אני רוצה שתחזירי אותי להצגה. אני לא יכולה, זה לא יראה טוב. מדובר באיתי, את יכולה הכל. איתי, לא היה מדבר אליי ככה, אני לא מבינה מה עובר עליך. נו, תני לי כמה דקות, את פעם אין לך זמן אליי. לא מבינה מאיפה אתה מביא את השטויות האלה. אני נותנת לך הכל, אתה חי כמו מלך. אתה אפילו לא יודע מה זה קושי אמיתי. כשאני הייתי בגילך... מור, שוב פעם, כשאני הייתי בגילך, לא יכול לשמוע את זה יותר. תתבגר כבר, עשית לי בושות, מה אתה עוד רוצה? מה שאני רוצה, את כנראה תוכלי לתת לי. מצאתי מחליף? לא, אבל אני חייבת למצוא בקרוב. מלינה. מצטערת. רונה, כל היום אני מחפשת אותך. אני רציתי לדבר איתך. בקשר למה? בקשר לגיא. מצאת מחליף? לא, אבל אני חייבת למצוא בקרוב. חשבתי שכל העניין הזה של ההשעיה הביא הרבה אנרגיות שליליות להצגה. אז מה את אומרת, שאני אחזיר אותו? אני חושבת שאת הלקח שלו הוא למד. אין בעיה, לדבר איתו? תדברי איתו, תאחלי לו בהצלחה ממני. וזהו, מה, חסר בנות? אם יש לך משהו לומר, דבר!
סתם, לא, אני מנסה לחשוב על משהו. דריה אמרה לי שאתמול גירמת את שניהם הולכים ביחד. אני? אה? כן. מה עשית? כן. את בטוחה בזה? היא בטוחה, היא בטוחה, היא לא הייתה אומרת לנו סתם. אני בזמן שחשבתי שהיא לא בשבילך. רגע, למה שאני אמין לך בעצם? תן לי סיבה לשקר. מיאגו הייתה סיבה. אוי, שנו, עזוב אותי מיאגו. גם כן, מחזה דפוק מלפני 400 שנה. מה? שייקספיר עשה בכלל, מה עבר לו בראש? שונא את השפה הגבוהה הזאת שלו. מה אתה מדבר? חס גאון. מה גאון? מההתחלה אתה יודע איך זה ייגמר. איך זה גאון? הכל צפוי מראש. אבל כל האופי זה לראות איך מגיעים לסוף הטראגי. אחת, דנה. בדיוק, יש לי מה שמדברים איתך. דנה, אני מעדיף קומדיות. דווקא לפני שישנו אותך, מה שאהבת את ההצגה? לא רציתי לבאס את אמא שלי, מורה חדשה וכל זה. עזוב את זה עכשיו. אני לא יודע. גרנבי. אני לא יודע, אני יודע איך אתה יודע. תעקוב אחריו וזהו. איך, מה, אני רואה ולא נראה? אוי, שמעו, זה שקוף, זה מול העיניים שלך. תראה איך הם ביחד בתיאטרון. אמרתי לך, הם ידידים עוד לפני שהכרתי אותם. נו, אז למה שאבא שלו לא ידיף אותו? או הרי לבן, ועשיר כמוה, והייתה ביחד בגן. אתה מדבר שטויות, מה, בימי הביניים? אתה כל כך תמים. לא תמים, אני מציאותי. טוב, אני את שלי אמרתי. איזה טיול אתה עכשיו? איזה ספור. טוב, בואו נלך. בואי, תשחקו לי בכדור. לא. למה תשחקו על כדור אם יהיה נחמד? לא. למה יהיה כיף? פעם, לי ולאיתי הייתה כבר את הסימא שלי מושלמת בעולם. אמי תמיד אומרת לי כמה היא רוצה שהיא וגיא יהיו. כי איתי כזה מדהים ורומנטיקן ויפה ומוכשר ואוהב. אבל האמת, הוא קצת חונק אותי לפעמים. גיא לפחות נותן לאמי מקום. אולי קצת יותר מדי מקום? אני לא הייתי רוצה חבר כזה. מסומן ועצבני רוב הזמן. מה היא מוצאת בו בכלל? סתם אגואיסט מתנשא. את כותבת עליי? איני, מה את עושה? מה את כותבת עליי ואת גיא בכלל? מה זה עניינך? את החברה הכי טובה שלי, ברור שאני אכתוב עלייך. תביא לי לקרוא. לא. תביא לי לקרוא. אני לא מראה אף אחד. זה לא שכתבתי משהו רע. כמה חברה שכתבת עליי? איני. אני חבר שלך בגיע. דנה, את יכולה לשיר אותי ואת אימי לבד? בסדר, רק כי ביקשת יפה לשם שינוי. נראה לי השפעת עליו לטובה. מה רצית? זה בקשר הצעיף. מה איתו? הוא הצליח, נכון? כן. אני רוצה שתקני אותו לאסי. למה שאני אתן אותו לאסי? שתקני עם החזרה. אבל אני כן אהיה. אני אקנות היא, כי אני איתי. מה, להבריף? נו, פעם אחת בשבילי. גיא, מה אתה זומם? לא סתם, אה. אני אצא זה, סבבה, אבל זה רק אני שלך. לא. תבוא אליי בשתיים ותביא את זה בין בין ים. קיבלת אותו. קיבלת או לקחת את גיא. עכשיו לכולכם, זה איך מתחברים למשהו שאתם אומרת?
ההפך הגמור של מה שאתה חושב ומרגיש. מה הבעיה? זה כל הגדר של המשחק, לא? איך קרה להגיד? אתה משחק גם בחיים. מה אתה אומר? אנחנו לא נסחפים פה לפסים אישיים. זו שיחה חשובה מאוד וצריך פה את כולם. חכי שנייה, איפה איתי בגלל חסרים? כן, המורה, מתי תחזיר לנו את גן? בחזרה הבאה, מחר הוא כבר הגיע. עוד מעט נצטרך גם אותה לו, גם זה קשור למה שקרה. לא יודעת, אבל מה עשיתי לי? כל השבוע ככה לעלות הצגה אחרי הצגה, וכל הכבוד. הבטחתי לכם חידה, והחידה היא, נראה מי ידע לפתור, האם היא מתה בסוף, דנה? לא. רגע, מי שאומר לא, או מי שאומר כן, לנמק.
כן. לא, כי אמרה בהתחלה שהיה לה חבר שלו שפגע בה, לא הרג אותה. הייתה אומרת שהוא הרג אותה, אם הוא היה הורג אותה. מתי אמרו? אתה קרוב לתשובה, כן. יופי. טוב, וזה לא חוכמה, כי לי אתה נדע תיאטרון, כבר אמרתי להם את התשובה, ואני צריכה להיות בשקט, שואלת אותך שאני. אוקיי, התשובה שבאותלו של שייקספיר, אותלו באמת חונק למוות בסדמונה. זאת ההצגה שהם עשו. אבל איתי לא חונק את דנה, זאת אומרת לא הורג אותה, כי בעצם היא כתבה על זה ביומן. זאת התשובה. אם הוא היה הורג אותה, לא הייתה יכולה לפתור את זה ביומן. תחשבו על זה. אוקיי. אז בכל מקרה, תודה רבה לכם. ובכם הגדול היה קהל טוב. היו כמה קהלים מהגדולים.